אני גם אוהבת אותם טיפה, לא יודע, כי מדי שכאילו להרגיש... וואי, אני אוהבת נייר. כן. וואי, וואי. אני ככה, שתיני שניצל דק, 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 אמא. אני יכולה על שניצל. זה טעים, האמת, אפשר לאכול ככה בכלל. מה? אני יכולה לחיות על שניצל. פירורי לחם יש לנו מספיק נראה לך? מה, זה מה שיש שם? כן, זהו. אז בגלל זה אני פחות שעשיתי ככה, כי זה ככה זה לוקח יותר פירורים מאשר שאת עושה ככה בחפיף. לא, אבל אז זה לא יוצא טעים. יוצא טעים. לא, מקסימום נעשה חזרות. צדקים. לא, תעשי זה, תדפקי, כאילו תמחי כן. ואז מקסימום נעשה חזרות. מה שיישאר. נראה לי יישאר, יהיה בסדר. רוצה אני אתחיל לטגן? כן, ברור. סתם שנחסוך זמן, לא? אני הולכת להתחיל נראה לי לטגן. צריך להוסיף על זה עוד ביצה, לא? לא, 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 זה מספיק, דרך